Creeping up from the heathens, got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit so sharp. אמא לא, איך הוא לא מפחד? זאת נראית עבודה, מה זה מפחידה? עם הפחד גבהים שלי אני הייתי צורחת כל הזמן שהייתי מנקת החלונות. אה, אומי גאד, זה קשת! כנראה שכאן המשרדים שלהם. פעם קודמת הייתי ברשת, זה ליטרלי ממש קרוב. זה שהם קרובים אחד לשני זה קצת מצחיק, כי הם כאילו כזה בתחרות. אישית אני יותר אוהבת את התוכניות ברשת, בגלל שיש שם האח הגדול, אז כבר מבחינתי זה מנצח. איזה ערוץ אתם יותר מעדיפים? רשת או קשת? וגם אהבה חדשה, וואי, איך אהבתי את העונה השנייה. התבאסתי שנגמר. תגידו לי מי הכי אהבתם מאהבה חדשה, למי שראה. אהבתי את כולן, אבל כאילו דנה הרגשתי שאני הכי מתחברת לאופי שלה. היי, מה קורה? הם צילמו אותי. עברה עכשיו מכונית והייתה שם ילדה חמודה והיא צילמה אותי כזה ואמרה לי היי. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. עוד יום בתל אביב, ממש זה הפך להיות הבית השני שלי. זה מצחיק כי פעם באמת גרתי בתל אביב כשהייתי ילדה. אני עכשיו לקחתי את המשכורת שלי. אופה, הגעתי. ועכשיו הגעתי לגוגל. וואי, זה מגניב כאן, יש כאן בית קפה, וקבלו את הלוגו בענק. יש כאן כאילו בית קפה בתוך גוגל, איזה מגניב זה. בכל קומה כאן יש כזה מיני חדר אוכל, ואפשר לקחת כאילו מה שרוצים. מדענים, מיקרוגל, למחזר, סופר חשוב, פירות, פיצוחים. וואי, יש כאן ליטרלי את כל השתייה שיש. תראו כמה חטיפים יש פה. פורק. אוקיי, קבלו. אימאלה, כמה. אומי גאד. מה זה, גן עדן? לא, אני בהלם, כמה שוקולדים. יואו, גם פה. אני בהלם תרבות, אפשר להיות כאן בריסטה. יואו, יש כאן את החלב שאני אוהבת, הסויה. ואיזה שתייה שרוצים! וואי וואי, אפילו יש כאן מדיח כלים. אני מלא, איזה רעש זה עושה. קיצר, אני באלם תרבות. יואו, נראה כאן ממש חמוד. תראו, הכל כאן כזה יפה. יואו, ויש כאן כזה מפה, כי די מסובך להבין את המקום. יואו, זה נראה ממש סטייל, ותראו את הנוף. איזה נוף מושלם, כל תל אביב. יואו, היא מלא. בא לי כזה עיצוב בבית. כאילו פשוט אפשר לקחת בלי לשלם. יש כאן הכל, כריכים, סלטים. נראה לי אני אבנה לעצמי איזשהו כריך. ועכשיו אני ועוד כמה יוטיוברים הולכים להיות בפאנל יוטיוברים ביחד עם כל מיני לקוחות. נספר כזה על עצמנו, אז מתרגשת. לקחתי כריך קולה וקבלו, הביאו לנו מחברת של גוגל. יוטיוברית עם הערוץ הפרטי הכי, אישה הכי גדולה בישראל. הפאנל הלך אש. זה היה ממש מגניב להיות בגוגל אחרי 100 שנה שלא הייתי שם. מה זה הכלב המתוק הזה? קטני! איזה מתוק! איזה קסם! יואו, זה הדבר הכי יפה שראיתי. אימאלה, הוא מלקק. בוקר טוב! אני מתרגשת מהיום הזה. ארוחת בוקר. וואי, כמה זמן שלא אכלתי קורנפלקס עם חלב בבוקר. פעם זאת הייתה ארוחת בוקר שלי. היום ארוחת בוקר שלי זה ביצת עין, לחם וגבינה. שאלת הוולוג, מה אתם אוהבים לאכול בבוקר? אז כמו שאתם יודעים, היום יום חודש. היום יום חודש, ממש נכון תחבירית, מיכל. אנחנו בחודש יוני, שזה חודש הגאווה. אז היום אני הולכת למצעד הגאווה בחיפה,
והאמת שאף פעם לא יצא לי להיות במצעדים בערים אחרות. תמיד הייתי הולכת למצעדי גאווה בתל אביב, אז אני יודעת איך זה שם. השנה לא הלכתי למצעד בתל אביב ודי התבאסתי, כאילו היה לי תחושת פומו כזאת, אתם מכירים את זה? שאתם מרגישים פספוס? אז אמרתי אוקיי, אני חייבת לפצות על זה וללכת למצעד איפשהו. אז החלטתי ללכת למצעד בחיפה. אין לי מושג איך זה הולך להיות, כי אף פעם לא הייתי במצעדים בחיפה. אני מקווה שזה יהיה כזה כמו תל אביב, כיף, מלא באהבה. אהבה היא אהבה, חברים, תזכרו. ואני אפגוש חברים, שזה אומר שבדוק יהיה כיף. אני לא הולכת להתאפר כי אני יודעת שאני אזיה בטירוף. בכל מצעד הייתי מתאפרת, ואז הייתי מצטערת על זה, כי כל האיפור שלי פשוט נזל. למדתי את הלקח, מרחתי טונה של קרם הגנה, אז עכשיו בא לי להחליף בגדים, אז לפני זה... אחרי, אז זה נראה כאילו אני הולכת לעשות כושר עכשיו או יוצאת לאיזה טיול. זה פשוט חשוב כובע, כי השמש תחגוג לנו. לא לוק מיוחד במיוחד, מצטערת אם אכזבתי. אני מרגישה כאילו זה טיול שנתי. אני לוקחת איתי תיק גב, לא פאוץ', וזה מהסיבה הפשוטה שאני רוצה לסחוב. פשוט לשים דברים חשובים, כי בפאוץ' אני לא יכולה נגיד לשים בקבוק מים. מילאתי אותו עד הסוף של יוטיוב. גאוות יחידה, כאילו הבנתם? גאוות יוטיוב. כן, זה לא מצחיק. זה מזכיר לי את הסרטונים של פעם. היי בנות, היום אני אראה לכן מה בתיק שלי. אז בואו נתחיל. ככה היינו עושות. יואו, מי שצפה ביוטיוב של פעם, אתם זוכרים שהיינו עושים ככה? פיפי, וואי, אימאלה. אז זה כזה מתחיל. אז הדבר הראשון שאני שמה בתיק שלי זה, ואז מראים למצלמה, ארנק שלי, ואז שמים כזה יד מאחור כדי שיהיה פוקוס. ממש כאילו זה מוצר איפור. ככה הייתי עושה על אודמים. זה האודם. את זה אני לא הולכת לקחת. חשוב. כסף. לנסיעות. אין לדעת אם תרצו לקנות איזה אוכל, שתייה, נערף. למרות שאני מעדיפה לא לקנות שם כלום, כי לא בא לי סתם להוציא כסף כשיש בבית. קנינו אוכל וזה. אני מנסה לחסוך כמה שיותר. אז הבאתי לי נשנוש, ופלים, כי אין לדעת אם... פתאום אני ארצה משהו מתוק. מפתחות של הבית, מן הסתם חשוב. קרם הגנה, לא פרסומת ולא שמסומת. חברים, להתמרח חשוב, זה עם SPF 50. לא מורחים קרם הגנה פעם אחת, צריך לחדש אותו. במיוחד השמש הזאת, שמש עצבנית. אחרי זה לא תגידו, נשרפתי. אוזניות לפלאפון, כי אני חייבת לשמוע מוזיקה בנסיעה. אין, בלי מוזיקה, החיים שלי... עצובים יותר. שפתון, כי בקיץ השפתיים שלי יבשות כמו המדבר, סבבה? שיהיה למקרה ותמיד אני שמה בפאוץ' מסיכה. כי אין לדעת. אפילו שכבר אין את החוק של חובת מסיכה. תמיד עדיף. ו... מגבונים שהביאו לי במסעדה ולקחתי. חברים, אני לא היחידה שעושה את זה. כל מי שעושה את זה גם להתוודות. וזהו. יאללה, אני מוכנה לטיול השנתי שלי סתם. יאללה, יוצאים לדרך. מתוקי. הוא כזה, מה את רוצה? מתוקה. את באה להתחיל איתי? אני לא בעניין. איזה כושר עשיתי עכשיו. בטעות ירדתי בתחנה הלא נכונה. ועכשיו אני הולכת כבר איזה 20 דקות. וחם. אני עגבניה. אשכרה עשיתי מצד עוד לפני שהתחיל. אומייגאד. סוסים. הסוסים של המשטרה. זהו, הגעתי. את הווייב. תראו את מי פגשתי. רומוש. במה אני גאה בעצמי? ואז כל אחד רושם, יש כאן מלא ערכים. אני גאה להיות גאה, אני גאה בעצמי על הכל. יואו, על זה שיצאתי מהארון להורים, ההומופובים שלי, ולמרות הכל נשארתי מי שאני. מהבגרות במתמטיקה, כל הכבוד, וואו. במה אני גאה? במסגרת החינוכית שלי. במורים שאכפת להם. פגשתי כאן חברים!
השמלה. בשרשרת. נכון. אז ספרי לנו, למה את אוהבת להגיע למצעדי הגאווה? קודם כל יש לי בת שהיא טרנסית. נכון. וחוץ מזה, אני בעד בכלל זכויות של אנשים. כאילו, לגמרי. זה מצעד לזכויות אדם מבחינתי. לגמרי. זה כיף לפגוש את החשוב. מגיעה לכל המצעדים שיש, לכולם. גם לירושלים. לירושלים. תל אביב. לחיפה. בלה. יאללה אלעד, קדימה, תעשו גם מצעד. אנחנו התחלנו במצעד. אני מקווה שאנחנו נצליח לסיים אותו, חברים. כן, כרגע חם. בכל רגע עוצרים פה ואנחנו... כן, ההליכה נורא איטי. כאילו, אני מרגישה שאני הולכת כמו צב. Step 1, wake up, really gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 סיימנו את המצעד. עכשיו הגענו להופעות, זה ממש כאן. יואו, איזה שמלות נדירות. אומייגאד. איך קוראים לך? נועם. נועם, ותראה לנו את הריקוד שלך, את השפגה. הנה ישראל ברקע, מעודד אותו, ו... אופה! מאחורי הקלעים של שחר תבוך. הם עכשיו מתאמנים. יהיו כנים במי שאתם. תוך המגן עבר דרך. ואני מרגיש שזה עולם משוגע. אני מקדיש את השיר הבא לבעלי שיחיה, רם דנקר. אתם שרים, וברוך הבא לבלגן, בלגן, בלגן. ברוכים הבאים חיפה! ברוך הבא לבלגן, בלגן, בלגן. כאן הכל שטויות, אבי כאן כאן רוצה לשתות ורק עולות המניות. אח שלי דרי, רק נחיה! בואי נתחיל חיפה, תעשו קצת רעש! היוש, מה קורה? אז הוולוג הזה נהיה מה זה סלט? כאילו, רציתי שזה יהיה וולוג שבועי, מפה לשם זה נמרח ונמרח ואה, כמה אפשר. אני אוהבת לעשות וולוגים מסודרים, ולא כאלה סמטוחה, אבל בסדר, העיקר יש וולוג. אז היום גם יום שישי, ווואי, איזה כיף היה לי. במצד הגאווה, תקשיבו, ופגשתי כל כך הרבה מכם. אתם כאלה מדהימים, באמת היה לי כזה כיף לפגוש אתכם, ואני באמת רוצה להגיד תודה לכל מי שבא להגיד לי היי. זה באמת כיף לי לראות את האנשים מאחורי התגובות, את האנשים שצופים בי. ותכלס מה שהכי חשוב זה המסר עצמו של תהיו מי שאתם, תתגאו בזה, ותאהבו את מי שאתם אוהבים, ואל תתנו לאף בן אדם להוריד אתכם למטה ולהגיד לכם שאתם לא טובים או צריכים להיות ככה וככה. תהיו מי שאתם רוצים להיות ומי שאתם מרגישים שאתם. אני באמת מאמינה בזה, ואני מודה לאלוקים ש... אני מוקפת באנשים טובים. וואי, אני נהיית קיצ'ית. כמה קיצ'ית אפשר להיות. די, מיכל. טוב, היום זה הראשון ביולי.
עוד שנייה 11, אני אתמול ביום חמישי העליתי סרטון לערוץ הזה על זה שסבא שלי נפטר, הסבא האחרון שנשאר לי מהסבים והסבתות, שהוא גם היה החבר הכי טוב שלי, באמת, הייתי מספרת לו הכל. טוב, אני לא רוצה להיכנס לזה ממש עכשיו, כי עדיין קשה לי לדבר על זה. אני כאילו מראה כלפי חוץ שאני בסדר והכל טוב, אבל מבפנים אני לא מצליחה כל כך לתפקד כרגיל. הוולוג הזה התחיל הרבה לפני שהוא נפטר, והוא נפטר ממש ביום ראשון שהיה, לפני כמה ימים. חוץ מזה שהייתי באלם, אני כן ראיתי את זה מגיע, כי הוא היה לפני כן בבית חולים שבוע, למרות שהוא היה בריא מאוד, כאילו הייתי מדברת איתו, והוא היה נשמע מעולה, זה פשוט בא בבום. המצב הבריאותי שלו יידרדר. באותו רגע שסיפרו לי שהוא נפטר, אני פשוט עזבתי את כל מה שעשיתי ונסעתי ללוויה. ואז אחרי זה נשארתי יום אצל ההורים, לנחם את אמא שלי, וביטלתי את כל התוכניות שלי לשבוע הזה. היה אמור להיות לי דבר מאוד גדול השבוע, שיכל ממש לעזור לקריירה שלי, אבל... ואני כן הרגשתי פספוס, אבל אני חושבת שעשיתי נכון, כאילו... אני מרגישה שזה מה שהייתי צריכה לעשות בשביל עצמי, לא בשביל אף אחד אחר. כי העולם יחכה, כאילו, אין לי מה למהר. מה שצריך לקרות קורה, ומה ששלי יהיה שלי, ומה שלא אז לא. אני כל השבוע הזה פשוט נשארתי בבית. בכיתי מלא, בלי הפסקה. בעיקר ישבתי המון וחשבתי עליו, וראיתי מלא סרטונים ותמונות שלנו ביחד. וחשבתי על החיים... חשבתי על איך אנשים הולכים. טוב, לא בא לי לדכא אתכם. בכל מקרה, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה על כל התגובות המדהימות שלכם. באמת, אני מודה לכם על כל התנחומים שלכם. זה כל כך מחזק, ואני בטוחה שסבא שלי, אני יודעת, סבא שלי בעצמו, כשהוא היה חי, הוא היה אומר לי שהוא רוצה שאני אהיה מאושרת ושאני אהיה חזקה. ואני אעשה את זה בשבילו, ואני יודעת שהוא עכשיו מסתכל עליי מלמעלה, ואני לא הולכת לבכות. והוא אומר, מיכל, תמשיכי את החיים, ותחייכי, אל תשכחו לחייך. זה מצחיק שאני לובשת את זה בדיוק עכשיו. אני לובשת את החולצה הזאת כמעט כל יום. כן, לא מחליפה בגדים כל הזמן, אופסי, מה לעשות, ככה זה כשאני בבית. כן, אני מודה בזה, אין לי בעיה להודות בזה. אני כן מתקלחת, סבבה? אז אחרי שכל השבוע הזה התבודדתי בבית, ניקיטה מן הסתם, כשהוא חזר מהעבודה, הוא היה כאן איתי והודל אותי. אני מרגישה שאני חייבת לצאת החוצה. אני לא יצאתי, לא פגשתי אנשים אחרים, אני חייבת חברה, חייבת להשיח את הדעת שלי, חייבת להתעודד, כי אני מרגישה שאני כבר יותר מדי, זה רק מוריד לי עוד ועוד, זה לא עושה לי טוב. אני, כאילו, אני פשוט צריכה לצאת ולפגוש אנשים שאני אוהבת. האמת שבכלל לא תכננתי לצאת היום ביום שישי, ופשוט קמתי בהרגשה של את חייבת לעשות את זה בשביל עצמך. אני יודעת גם שסבא שלי היה אומר לי, מיכל תצאי החוצה. כמו שהוא אמר בסרטון שהכנתי עליו, אחותי ענבל שאלה אותו מה אתה הכי אוהב בעולם, והוא אמר, אני אוהב הכל, עולם יפה. איזה בן אדם מדהים הוא היה. מלאך ש... הלך על כדור הארץ, וזכיתי להכיר מלאך. טוב, די, אני שוב פעם בוכה. אין מצב, עכשיו אני לא בוכה. Fake it till you make it, יאללה, אוהו. מנסה לצאת מזה. חברים, אני הולכת עכשיו להתאפר מראש ביצה לפצצה, סתם לא. הגענו. אותי ואת שיינה ודריה מצלמת. יאללה, לך לתקוף את הראל קדימה. אובה.
לילה איזה יפים כולם וואי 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 אתה וואי, אתה וואי איך חיזת עם הוואי וואי וואי לא לשבת, לא לקום רק נתן לה את הבום בום בום היי, אתה וואי כולם רוגים והמקום מלא ולסוס, מהלוס להסיס את הקוס וואן, צו, טי Even when you feel low, you can still go Even when you feel slow, you can still go Even when there's no hope, you can still go I never answer to no, man, I still go Go, go אז באנו לאכול לנו, תראו איזה מקום יפה ממש, זה בר כאן בתל אביב תמלי את הקוקטייל דים, ביר, מיר, כולי לא וואה הזמנתי קוקטייל וסביצ'ה יומי ימי, תמי, תענוג לכם ימי, תמי, אין מי תמי Take me back to a place where I felt at home Take me back to a day when we weren't alone Take me back to an age when the world felt small Way back before we blew it all